כשך הגוף נכבש בתשוקה, כשהאור הכולה ומטפס על גופה, והעונג נמצא תמיד בקצה המנהרה, יש מסילות שמהן אין חזרה. אני עוד אתאה לימים רבות, ולמד שיעורים איך כדאי שלמי דרך עיניים בו, עד שיגיע יומי, עד שיגיע יומי, עד שיגיע יומי, עד שיגיע יומי, עד שיגיע שיגיע יומי, עד שיגיע יומי.